נציב יום נהוראי בן שרה יזכה ללמוד בכולל וחזרה בתשובה שלמה במהרה, אמן ואמן. מנהיגות חלק ח'. יש נקודה חשובה שצריכה להיות במנהיג, שהוא צריך להתייחס באופן פרטני ואישי לכל אחד ואחד. זאת אומרת להתבונן בתשומת לב בצרכים המיוחדים של כל אחד כדי שיגדל ויתפתח כפי הראוי לו. כי לכל אחד יש כישרונות ויכולות המיוחדים לו. ולכן צריך לתן דעת ולהכיר מי מתאים לו מה. וכך מספרים ריבותינו במדרש שמות רבה. כשהיה משה רבנו רועה צונו של יתרו במדבר, ברח גדי מהעדר. ומשה רבנו רץ אחריו עד שהגיע לחורשה. שם כתוב עד שהגיע לחסות. ושם מצא את הגדי לצד בריכה של מים עומד ושותה. כיוון שהגיע משה אצלו אמר, אני לא הייתי יודע שרץ אתה מפני צמא. עייף אתה? מיד הרכיבו על כתפו והיה מהלך. אמר הקדוש ברוך הוא, יש לך רחמים לנהוג צונו של בשר ודם? חייך, אתה תרעה צוני ישראל. וכאן תהה צדיק רבי מנדל דן מסטריקוב, זכר צדיק ברכה. לכאורה לא משה רבנו נכשל במבחן. מינוהו כשומר צון, והפקיר עדר שלם בכדי ללכת אחרי גדי בודד. איך ניתן היה להפקיר בידיו את כל עם ישראל? אולם הוא מקשה והוא מתרץ. המבחן היה, האם משה רבנו יבין שהעדר מורכב מגדיים בודדים? שזה כל פרט ופרט עולם בפני עצמו. ובמבחן הזה הוא הצליח. הוא הבין שלפעמים צריך להקדיש זמן לגדי בודד, בזמן שאחרים יסתדרו בעצמם לזמן מה. זה המבחן של כל מנהיג עדה, של כל הורה ושל כל מורה. האם הוא יודע ומרגיש שהעדר מורכב מפרטים, שכל אחד הוא עולם מלא? האם הוא מבין שלכל אחד אישיות משלו, בצרכים משלו, אין פה שיטת עתק הדבק? ולכל אחד נדרשת גישה אחרת והתייחסות נפרדת. רואים זאת גם בתפילתו של משה, למינוי מנהיג אחר תחתיו. יפקוד אדוני אלוהי הרוחות לכל בשר איש על העדה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה עדת אדוני כצון אשר אין להם רועה. ויאמר אדוני אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, וסמכת את ידך עליו. כותב רש"י, אשר רוח בו, כאשר שאלת שיוכל להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. לכן ביקש משה רבנו, אלוהי הרוחות, אתה יודע איך להנהיג את העולם, ואיך כל אחד ואחד, ומה צרכיו, מה יכולותיו, כישרונותיו. אז אני מבקש ממך שאתה תמנה מישהו על העדה, שהוא יוכל להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד.
ורשי אומר שככה ענה לו השם, אשר רוח בו. מה זה רוח בו? שהוא יוכל להלוך כך. והשם ישיבו כאשר שאלת. הוא יש לו את הרוח הזאת. וזה אחד מסודות המנהיגות. להתייחס ולטפח כל אחד ואחד באופן אישי ומיוחד, כפי אישיותו, כישרונותיו, ביכולותיו הייחודיות, ולפתח ולעצים אותו. ואכן כל מנהיגי הדורות העצימו והדריכו תלמידיהם באופן אישי ומיוחד, כי ידעו של כל אחד יש שורש נשמה אחר, יכולות וכישרונות אחרים, וגם דרך מיוחדת משלו בעבודת השם. אחת הדוגמאות המופלאות לכך דמותו של המשגיח של ישיבת מיר בליטה, רבי ירוחם לייבוביץ', זכר צדיק לברכה. הוא היה אומר, אין לילה שבו הוא הולך לישון לפני שעביר במוחו את כל 400 בחורי הישיבה. וחשב כיצד לקדם כל בחור ובחור. ואכן ביום המחורת היה המשגיח מתחיל מיד להוציא מן הכוח אל הפועל את אותם רעיונות ומחשבות, תוך חתירה לקדם כל בחור באופן אישי ופרטני על פי תכונות נפשו ואישיותו. כמו כן חילק את בני הישיבה לקבוצות קטנות ללימוד מוסר והשקפה, בכדי שיוכל להתאים את דבריו לרמה של כל בחור ובחור. לדוגמה, בחורים שהגיעו מגרמניה, משוויץ או ארצות הברית, ולא חונכו בצעירותם בחדרים על טהרת הקודש, כך שהיו חסרים יסודות רבים בהשקפת היהדות, הם שמעו ועדים מיוחדים בהם לימד אותם המשגיח אודות התורה והשקפתה, כאשר על אותם הוועדים מבוסס הספר הנפלא שלו דעת תורה. ואכן כל אלו שהשתתפו בוועדים הללו צמחו לענקי עולם, וביניהם ניתן למנות את המשגיח רבי שלמה וולבה ואת ראש ישיבת תורה אור, הגאון רבי חיים פנחס שיינברג, ועוד רבים אחרים. בדור האחרון היה מרן החזון איש, זכר צדיק וברכה, זכותו תגן עלינו אמן. הוא לא תפס כל משרה רשמית, לא בישיבה ולא ברבנות, אבל הוא פיתח והדריך רבבות של תלמידים, איש איש על פי כישרונותיו ויכולותיו, וכך הצליח להעמיד גדולי תורה ויראה, ביניהם הגאונים רבי משה יהושע לנדה, רבי יעקב ויינר, רבי חיים ברים, רבי שמואל אוירבך, רבי יחזקאל ברטלר, רבי אברהם גניחובסקי, רבי גדליה נדל, רבי חיים גריינמן, רבי יעקב אידלשטיין, רבי שלומקה ברמן, רבי נתן שולמן, רבי דוב יופה, רבי חיים קנייבסקי, רבי ניסים קרליץ, יש עוד, בויר, ועוד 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 ועוד. כולם הפכו להיות גדולי תורה ממש. מה היה העיקרון המרכזי בשיטת הלימוד של החזון איש? לדעת את כל התורה כולה וללמוד לעסוק כשמעת אליבא דהילקתא. הוא היה אומר כל אחד חייב ללמוד את הש"ס עד גיל בר מצווה, ואחר כך לחזור עליו עוד עוד ועוד, כאשר הלימוד עצמו צריך להיות במטרה לעסוק כשמעת אליבא דהילקתא, כלומר להוציא מהגמרא פסקי הלכות. והחזון איש שיבח מאוד את לימודו של הבית יוסף, שממנו אפשר ללמוד איך הפסק נבנה מתוך הגמרא.
שיא יכולת הלימוד. דר שפיץ פון קנן לרנן. אמרתי, טוב. גוט. וכך היה אומר החזון איש, לדעת להוציא דין מתוך הגמרא. בזמן הגמרא, כשראו ילד מוכשר, אמרו, עתיד זה להיות מורה הוראה בישראל. היום אומרים, עתיד זה להיות ראש ישיבה. הוא ביקר את השיעורים שמלמדים בהם דברים צדדיים לסוגיה, ואינם מלמדים כלל איך יוצא הדין מתוך הסוגיה. ומכיוון שדרך הלימוד הוא לעסוק ישמעת עליבא דילקתא דהיינו להוציא את פסקי ההלכות מתוך הגמרא, כך הוא הדריך את כל תלמידיו. כפי שסיפר תלמידו רבי שלומקה ברמן, שמרן חזון איש הדריך אותו בדרך הלימוד, במשך תקופה מסוימת הוא זכה לישון בביתו. כאשר באותה תקופה בכל ערב ששב מן הישיבה, היה שואל אותו חזון איש, נו, מה למדתם היום? ובכן סיפר רבי שלומקה, פעם הורה לו החזון איש ללמוד את הסוגיה דמומין בכתובות פרק המדיר, ולומר כמה דינים עלה בידו להוציא מהסוגיה הזו. רבי שלומקה הקדיש זמן רב ללימוד הסוגיה, והציג את המסקנות בפני החזון איש, אבל הוא עדיין לא היה מרוצה. הוא הבהיר לו כי ניתן להוציא מהסוגיה הרבה יותר פסקי דין. תעמול עוד, עד שתוציא את כל ההלכות שניתן להוציא מהסוגיה הזו. כך חזר והורה לו החזון איש. בהזדמנות אחרת הוא אמר לו, כי אין סוגיה בשס שלא ניתן להוציא ממנה חידושים הלכה למעשה. אלא צריך לעמול לשם כך. כשלומדים כמו שצריך, נוכחים לדעת כי מכל דבר ניתן ללמוד הלכה. לפעמים מההווה אמנה של הסוגיה, לפעמים מהמסקנה, אולם מכל סוגיה ניתן ללמוד הלכה למעשה. יחד עם זאת, לא הרי ההדרכה שהדריך החזון איש את מרן, הגאון הרב קנייבסקי שליטה, או את אחיינו רבי ניסים קרליץ, שלהם הוא הורה ללמוד יותר בבקיאות, ולעסוק ישמעת עליבא דילקתא, כהרי ההדרכה שהדריך את רבי חיים גריינמן, את רבי גדליה נדל, ואת רבי יחזקאל ברטלר, להם הורה ללמוד בעומק העיון. פעם הרב חיים גריינמן שלח אותי לאחד מהגדולים פה שהיה בבני ברק, שיעמוד אותי בלימוד ויגיד לי מה היחס שאני צריך ללמוד בקיאות ועיון. היה אחד תלמיד חכם עצום, ישבתי איתו מספר פעמים ואחר כך נתן לי את האחוזים המדויקים. וכך הוא הדריך כל אחד לפי נטיית ליבו, יכולותיו ודרך מחשבתו. משום כך, אכן כל אלה שעברו תחת ידו, צמחו לגדולי תורה ויראה. עכשיו, יש גם דרך לתת לתלמידים אפשרויות להתפתח ולעודד אותם בצורה עצמאית, להפנות משאבים לאתגרים, לחשוב על ערוצים יצירתיים להתפתחות עצמית, תורנית ורוחנית. לערב את התלמידים בהתמודדויות עם בעיות ולמצוא פתרונות, ושינסו גישות חדשות מבלי לבקר את הרעיונות השונים מנקודת השקפתם. מעין גירוי אינטלקטואלי, וכך מפתחים את היכולת העצמית לזהות, להבין, לפתור בעיות עתידיות ולצמוח להיות צדיקים וגדולי תורה בזכות עצמם. לא עתק הדבק,
כמו שאמר בשיעור הקודם, דקודם שאמרנו, שאתה מייצר פה כמו חנות נעליים, כולם העתקים, מבלי לבחון כל אחד מאיפה צריך לרומם אותו. הגאון רבי אייזיק שר היה רגיל לומר לתלמידיו, ראש ישיבה הוא לא שולחן ערוך, שחובה לציית לו ולקיים דבריו ללא שאלה או פקפוק. וגם היה מגרה את התלמידים בכל מיני שינויי התנהגות כדי לעודד אותם לשאול ולקבל תשובות מחנכות ומניחות את הדעת, ובעיקר מכשירות התלמיד לעתידו כמרביץ תורה ומוסר. כך הלכה למעשה הגאון רבי יצחק קוטנר, ראש ישיבת רבנו חיים ברלין, היה נמנע מלענות לשאלה של תלמיד עד שהתלמיד בעצמו הציע גישה לפתרון השאלה, והיה מעודד את התלמידים לחשוב בכוחות עצמם ולהגיע לפתרון בכוחות עצמם. בכך הרב הוטנר הנחיל לתלמידים מסר עוצמתי בדבר החשיבות של פיתוח עצמאות מחשבתית, והרגיל את התלמידים להשקיע את העבודה הקשה בבחינת העניין, דהיינו לבחון את העניינים, ואף להגיע למסקנות עצמאיות. ואחרי כל זה היה מציג את נקודת מבטו. גם חזון איש זכותו תגן עלינו היה משתמש בכוח הגירוי המחשבתי כדי לסחוף בחורים לעמל התורה והיראה. אחד מהם זה היה הגאון המופלא רבי יחזקאל ברטלר, זכר צדיק לברכה, שנפטר לפני כשנה. רבי יחזקאל היה עילוי עצום. תקשיבו, הייתה התחלה שלו לא יאומן כי סופר. מה אפשר להוציא מיהודי? אתם לא מאמינים אפילו. הוא הגיע לארץ בגיל 12 כילד יתום בודד ועזוב. נשלח ללמוד בישיבת פונוביש', אולם לרוב גאונותו לא הצליח להשתלב בשיעורי הרמים. הוא היה מקשה קושיות עצומות ומבאר מהלכים מופלאים בלימוד, עד שהרגיש שאין לו מה לחפש בישיבה. וכך החל חצקל הנער לבטל את זמנו כשאין איש משגיח עליו. הגיע חודש אלול, ישב שבועיים בבית ושיחק שחמט במשך שעות, והדבר כאב מאוד לאחד מבני הישיבה בשם זלבן דרורי, וניגש אל החזון איש, סיפר לו על העילוי המופלא ועל מעשיו, והתחנן שינסה להציל אותו. שלח חזון איש את רבי דוד פרנקל לקרוא לחצקל הנער. בתחילה לא רצה לבוא בכלל. אחרי שעות של שכנוע, אם החזון איש שולח מישהו, חייבים לבצע את המשימה, לא אחרי הצהריים, שר על הבוקר. אחרי שעות של שכנוע מצידו של רבי דוד פרנקל, הסכים. כשהגיע לחזון איש, לא הוכיח אותו ולא הטיף לו מוסר. חייך אליו באהדה. שאל אותו מה שמך, משפחתך. אחר כך שאל אותו מספר קושיות בלימוד, שעליהם השיב בקלות, בחריפות ובעמקות לרוב גאונותו. ואז הוסיף החזון איש להקשות על דבריו של הנער שלפניו. וחצקל התחיל להתלהב בתורה, תוך שהוא נלחם עם מרן החזון איש כארי במלחמתה של התורה, וזה נמשך מספר שעות. כשסיימו, תארו לכם להתמודד מול החזון איש שעות. כשסיימו
נפרד ממנו חזון איש בלבביות, וביקש ממנו לבוא גם מחר. כששמע רבי זלמן את אשר התרחש אצל החזון איש, התפלא עד מאוד. הוא נכנס אל החזון איש ושאל, רבי, מדוע רבי לא הטיף לו מוסר? למה לא הוכיח אותו על פניו? הלא אמרתי, מדובר בבחור שבעיצומו של חודש אלול, הוא מבטל את זמנו במשחקי שחמט. החזון איש נענה והסביר, הנפש זקוקה לסיפוק ותענוג, כמו אוויר לנשימה. אתה לא יכול לקחת לבחור תענוג אחד מבלי לתת לו תענוג אחר. הדרך הנכונה לעלות אותו על דרך המלך היא לדבר עמו בעמקות בלימוד, ללמד אותו לחוש את הטעם הערב של התורה הקדושה, וערב נא השם אלוקינו, וכך הוא יתלהב באהבתה וממילא יזנח את השטויות והתמסר בכל מודו. מהשיחה הזאת בלימוד לעוד שיחה נשאב הבחור יחזקאל לעולמה הקסום של התורה לאהבתה, עד שנייה מגדולי הדור ממש. לא הייתה שאלה בבני ברק שלא היינו ניגשים לשאול אותו, ואפילו שהיו באים כבר ובטוחים שיש להם תשובות למה שהם צריכים להתמודד, היה הופך להם את הקערה על פיה ומראה להם שלא הבינו בכלל מה הם לומדים ומה הם מדברים. דיברו עליו בהספד, הייתי שם שעתיים לפחות, ודברים שאוזן לא יכולה להאמין. מה בן אדם? בחור בן 12 הגיע יתום, בודד ועזוב. מרוב הגאונות לא יכלו לתרום לו בישיבה כלום, אז הוא עזב אותם. ומי החזיר אותו, כמו שאומרים בתשובה? החזון איש. ואיך? החליף לו תענוג בתענוג. זה הדרך של מנהיגים, להתבונן על כל פרט ופרט ולטפל בו כפי הראוי, המתאים לו, ולעצב את אישיותו. רבי חנניה בן גשיא אומר, עושה גאון זמחות זה כל ישראל, לפי כוח הרבו להם תורו ומסוות, שנה אמור אדנו ובסלמן, סדגו יגדיל תורו ויעדים.